ערב טוב. לפני כשבוע נערך במוסד מופע משותף בתחומי הבחירות, המפלגות והדמוקרטיה בישראל. החניכים התחלקו למפלגות, והפעילויות היו לימודיות, חווייתיות, וגם גיחה החוצה לברר מה קורה ברחוב הישראלי. אולי החוויה המרתקת ביותר הייתה הכנת סרטוני תעמולה, ובעזרתם של עידו סוקר ולוטן רוטמן, המפלגות הכינו כל אחד סרטון תעמולה, שכפי שתראו בקרוב, לא היו מביישים גם את המקצוענים של המפלגות בסרטוני התעמולה בטלוויזיה הכללית. תוצאות ההצבעה שנערכה לאחר הקרנת סרטוני התעמולה היו הלוואי עלינו ביום שלישי הקרוב בבחירות הכלליות. מקום ראשון מפ"ם, מקום שני מולדת ומקום שלישי למערך. בואו נראה את הסרטים ואני מקווה שתהנו. שוויון בין המינים כי זה רק אנחנו אנשיך הדרך הנכונה לשוויון במדינה. למה אני מקשיב? אני מקשיב לרץ. רץ איתך. מי אני רוצה לכנסת? רק שולמית אלוני. רץ זה הסטייל שלי, הבנת? למה אני מצביע רץ? כי רץ היא בעד שוויון זכויות לכל אזרחי ישראל ללא הבדלי דת, גזע ומין. אנחנו בעד הפרדת הדת מהפוליטיקה. אנחנו בעד הנכונות להידברות עם אש"ף והפלסטינאים בתנאי שיכירו בארץ ישראל. אנחנו בעד החזרת הוואפלים והגלידות בימי שישי. רצי נגד השתמטות מגיוס בחורי ישיבה. נגד מלחמת לבנון. נגד מלחמת הרכזות. נגד לאומנות כהנא. נגד פגיעה בזכויות האדם בישראל ובשטחים. רק רץ, תחזיר את הכלבים למוסד. לכן אני מצביע רץ. Was ist der Gessen Faden hält? Alikud hat hat mir gegeben a patsch. אני אוהב אתכם כמו שאתם, תהיו לי בריאים, ואני רץ, ואני רץ, ואני רץ, ואני רץ. וגם אני רץ. רץ מצביעה על העובדות, והעובדות מצביעות רץ. ערב טוב למוסד נאמן ולעם ישראל. לפניכם תשדיר הבחירות של התחייה. ערב טוב, בוחרים יקרים. מה שקרה לנגד עיניכם הוא דוגמה סמלית לתהליך ההידרדרות שעובר על מדינת ישראל בימים אלו ובשנים האחרונות. כוח ההרתעה של צה"ל פג, וכל זאת באשמת שתי מפלגות גדולות ומסואבות. מפלגות הגורמות לפילוג בעם, הגורמות לסכנה גדולה ביותר לאיבוד השטחים. הערב נציג לפניכם את מצע התחייה, את תוכנית התחייה. היא הפתרון לבעיות העתיד וההווה של מדינת ישראל. גאולה כהן, חברתי למפלגה, אישה עם עוצמה, היא לא תיתן לקחת לנו חלקים מהארץ. ערב טוב. כולכם מכירים אותי מהעבר, כולכם מכירים את דעותיי, אך הפעם חשוב מכל להקשיב להם. מנהיגים שמאלניים, בוגדניים, יפי נפש, מאיימים לקחת חלק ממדינתי, מגופי, מנשמתי. זה כואב לי, כואב לי מבפנים. יש רק פתרון אחד לבעיית האינתיפאדה, הוא פתרון התחייה.
איתך סלון, לברוח. בוא נברח, בוא נברח, קדימה. קדימה, קדימה. ראיתם את הדחיסולון? הדחיסולון הוא כמובן יצור דמיוני ופרוזאי. אך דחיסולון האינטפאדה, כלומר הפתרון לאינטפאדה, הפתרון לכל בעיית הטרור הערבי, הוא בידיי, הוא בידי חבריי לפני לתחייה. תנו לנו את הכוח להחזיר צבע לדגל הלאומי שלנו אשר החביר לאחרונה. שימו טף בקלפי. על כל אלה, על כל אלה, שמונה לי אלי הטוב. שוב שלום לכם, צופים יקרים. הבאנו לכם הפעם לאולפן בחור צעיר מטובי בחורינו. בחור אשר נתן את מיטב שנותיו למען המדינה. הבחור הצעיר הזה חווה חוויה טראומטית. דרך סיפורו תוכלו להבין את תוצאותיו השליליות של שלטון חלש, שלטון חסר אופי, המביא רק מלחמות. אתם יכולים לנחש מאיפה אני חוזר? ועכשיו מבינים, אה? לפני 4 שנים בחרתי מערך, חשבתי שהוא יביא את השלום. אבל עכשיו אני מבין שרק שלטון חזק יביא אותו. רק שלטון תחייה. לכן, ב-1 בנובמבר אתם מצביעים תחייה. ולא, גם לכם זה יקרה. יא יהודי! ערבים הסרט שלי! לך כבר, יא יהודי, יא כהנא! עזוב! עזוב! שלי! מדינה שלי, המפריע! אתם יכולים להפסיק? תפסיקו, תעזוב! זו ארץ ישראל, אתם שני עמים. יהודי ופלסטינאי. עכשיו, אם נפתח את ארץ ישראל ונחלק אותה לשתיים... וואו! עד פה? ושני פה? וואו! אז יש פתרון. איך לא חשב? תמי, מפעם? ודאי. אז הפעם, מפעם. אילו כל העם היה מכיר בפתרון כזה. שלום לך, מצביע, מצביעה יקרה, יקרים. אם אתה, את, מכירים בעם הפלסטיני ומוכנים לפשרה טריטוריאלית, אתם כבר בראש שלנו. ומה? מציעים הפוליטיקאים, מולדת, שלפה את רעיון הטרנספר מגרועי האנטישמים באירופה, והיא ממליצה ערבי נייד. התחייה והליכוד, הם יביאו לנו את המלחמה הבאה שבה אנחנו כולנו נהיה חיילים, והם ממליצים ערבי מסופח. לא. והמערך שולף את תוכנית אלופים, טבעת חנק על אוכלוסייה פלסטינאית צפופה, והוא רוצה ערבי מפורז. לא, זה פשוט לא ילך. אולי כדאי להזכיר לפוליטיקאים שהערבים הם לא בהמות, אלה בני אדם עם רצונות, שאיפות וחלומות משלהם. רק מפ"ם, כנציגת השמאל האמיתי, מבינה שעם שעם הפלסטינאים צריך לדבר. כל מי שיכיר בישראל ויזנח את הטרור ייחשב כפרטנר למסע ומתן. כלכלה חופשית. זה הפתרון של הליכוד וגם של רץ. כאילו לא מספיק מופלה ציבור הפועלים ביחסי עבודה במשק. אתה מוכן להגיש לי את הדפי מס שלך? תודה, תודה. כמו שצריך. מקווה ששילמת? מזל, מזל שיש לנו את הליכוד ואת המערך בממשלה. ככה צריך. לתקור אתכם חזק חזק. תגיד לי, למה אתה אף פעם לא משלם את הדברים האלה? לי יש פטור מנהלים. חוץ מזה, נושאים כאלה רגישים, אל תעלה כאן. או, סוף סוף, סוף סוף. סוף סוף. שאתה אוהב 6 קופות סוכר. תודה רבה. תגיד, בוס, למה שלא נסתכל על התחשיבים שלך, ככה? תגיד לי, מה אתה תוקע את האף שלך? אני מנהל פה, לא? תביאי לי בבקשה את התחשיבים. מיכל.
תראה, זה לא ימצא חן בעיניך, אבל... לא משנה, לא כך מבין. ככה. תגיד לי, מה זה פה? מינוס, מינוס, מינוס? מה צריך להיות? מה אתה רוצה, בוס? אתה רוצה להגיד שאנחנו מפעל מפסיד? אני באמצע השנה אני צריך להיות שהמפעל מפסיד? מה צריך... שמע, אני לא רוצה לראות לך פה, תלך! אפילו אלה לא יעזור לך עכשיו, תלך עכשיו, תלך! אתה מפוטר! בבקשה, מה, עכשיו יגידו לי גם שמנהלים צריכים לנהל פה את המפעלים. בארץ. מה אוכלת ביתו של המנכ״ל לארוחת הצהריים? אוי, עוד פעם לחמניה עם שינקה? יאק! ומה אוכלת ביתו של הפועל? לחם! עם חסה! מאתמול! תודה, אמא! בישראל הפער בין עניים לעשירים הוא הגדול בין מדינות העולם המערבי. הכלכלה החופשית תביא להגדלת פער זה ליצירת מעמדות ברורים ועמוקים. אתם עם הפעם? רק רציתי להגיד לכם שאתם באמת היחידים שדואגים להתיישבות ולחקלאות. ואתם יכולים לשאול כל מרכז משק ומזכיר באזור. פשיטת הרגל של ההתיישבות העובדת היא למעשה פועל יוצא של מדיניות של הממשלה האחרונה. ומה עם רץ? רק שתדעו שרץ בכל ההצבעות הצביע עם הליכוד נגד ההתיישבות העובדת. וזה רק מראה מה הם יעשו בארבע שנים הקרובות. עכשיו אתם אומרים, אז איפה פה מפם? זה מפם. המערך מנסה שוב לחפר על שגיונותיו, ובנאומו של דובר המערך, אבי זאבי, נוכחנו לדעת ש... והמערך מנסה לומר לנו ש... אך המסר העיקרי שלו אלינו הוא למעשה... רצינו לבדוק מה יש לציבור לומר על מפעלי ההסתדרות. ובכן, הבה ונשמע. איזה מפעלים ההסתדרות בנתה? את קור, למשל. עוד מפעל אתה רוצה? סולל בונה? מילואות? כל קונצר קור ומספנות ישראל, למשל. ובכן, זה מה שיש למערך להציע לנו בנושא הבראת המשק הכלכלי. ומה יש לו לומר בענייני ביטחון? זוהי תוכנית המותניים הצרות של המערך. כך זה היום. ארץ ישראל בורחת, את ישבה בה וצופה. וכך זה ייראה כשהמערך יישב בשלטון. ארץ ישראל יפה, ארץ ישראל בורחת, את ישבה בה וצופה, את צופה בה וזורחת. שמעתם עד כה מה שאין למערך לומר. צעירות
נמצאות ברשימת הליכוד. הדור הצעיר מוביל הפעם. זהו מהפך אמיתי. בתשדירנו היום אנחנו נוכיח שרק האמונה במולדת ובתורה מבססת את זכותנו האמיתית לחיות בארץ ישראל. שאלנו עוברים ושבים, מאין זכותנו לחיות בארץ ישראל? שאלה טובה, שאלה טובה. התשובה לא כל כך ברורה. תעזבו אותי עם השאלות האלה. זה לא הטריד אותי אף פעם, וזה לא מטריד אותי עכשיו. בעצם, אף פעם לא חשבתי על זה. פשוט מגיע לנו, וזהו. איזה שאלה. להגיד את האמת, אני לא חשבתי על זה. אני צריך עוד לחשוב על זה קצת. במשאל המקרי שראיתם, נוכחתם לדעת שאנשים מבולבלים. הם אינם מבינים למה בעצם מגיע לנו הזכות לשבת בארץ. התשובה האמיתית תוכל להינתן רק בזכות אמונה חזקה ועמוקה בתורתנו ובמורשתנו. ארצנו ניתנה לאברהם והובטחה לו. זוהי זכותנו ההיסטורית והלגיטימית על הארץ. ונתתי לך ולזרעך אחריך את ארץ מגוריך, את כל ארץ כנען ואחוזת עולם. בזכות מפדל חזקה נחזק את האמונה בנו ובכוחנו, ונחזור להיות עם מלוכד הפועל יחדיו להשגת מטרותיו. בלי אמונה זה לא ילך. בוחרים ובחרות יקרים, ערב טוב. בדקות הקרובות נשכנע אתכם מדוע מולדת היא התקווה היחידה של המולדת. ולפניכם חידה. מה זה אדום מבחוץ ושחור מבפנים? עשרים שנות כיבוש, יותר לא נמתין, בזיקה ובזרע נגעל את פלסטין. ולפניכן חידה, מה זה אדום מבחוץ ושחור מבפנים? שלום לכולם. המערך מציע לנו נסיגה כללית, הליכוד מציע לנו סיפוח של מיליוני ערבים. לא זו ולא זו הדרך. אסור לנו להחזיר שטחים, ואסור לנו לספח מיליוני ערבים עוינים. לנו יש פתרון, הטרנספר. זאת הדרך היחידה לקיום יהודי בגבולות בטוחים. זהו פתרון הומני, גם לנו וגם להם. מדינות ערב זקוקות להם. אנו נעביר אותם ממחנות פליטים עלובים ומוזנחים אל משכנות פאר בכווית העשירה או בעיראק. זו הדרך של מולדת. הצבעה ט'. אחמד אבו שריף, בתור תושב השטחים, מדוע אתה תומך בשיטת הטרנספר? אז ככה, ערבים שונאים יהודים, ויהודים שונאים ערבים. אני חושב, חי טוב למשפחה שלי, גם הכסף של גנדי, וגם חיים בלי היהוד. הוא התנפל עליי מאחור, פחדתי נורא.
ניסיתי לצעוק, אך הוא חסם את פי. לפי הריח זיתי שהוא ערבי, בכיתי כל הזמן. הוא קרא לי את הבגדים והשכיב אותי על הארץ. כאב לי נורא. אני פונה אלייך שם בבית. האם את רוצה להמשיך ולהיות בת ערובה שלהם? האם את רוצה להמשיך ולהיפגע? עד מתי לא תוכל נערה יהודיה ללכת בבטחה בשבילי המולדת? הטרנספר, התשובה היחידה, הצביע המולדת. אדום בחוץ, שחור בפני זה, האוטובוס שלנו. הטרנספר, התשובה היחידה, הצביע המולדת. ערב טוב. ממשלת האחדות הלאומית זכורה לטובה משני טעמים. הנסיגה מהבוץ הלבנוני ועצירת האינפלציה המשתוללת. לשניהם שתי נקודות משותפות. המערך יזם, הליכוד התנגד. אך לא באנו להתנצח עם הליכוד על העבר. באנו לעזור לכם לבחור באיש שיוביל את מדינת ישראל לעתיד טוב יותר. אנו מהמערך נוביל אתכם בעזרת תוכנית האלופים לשלום עם העם הפלסטיני, תוך כדי שמירה על ביטחון המדינה. המערך, כמו בעבר, יוביל אתכם לכלכלה נכונה, לשוויון ושוויון האישה, ולמערכת בריאות בריאה יותר. בימים אלה, בהם מתמוטטים מפעלים ממשלתיים, האבטלה גדלה, וכל צורות ההתיישבות השונות שוקעות בחובות, צריך מישהו שהדברים קרובים לליבו, ומוכן לפעול על מנת להקים את כל אלה על הרגליים. לכן, אם כל אלה חשובים לך, תן לנו את הקול שלך. אתה אחד מאיתנו. שלום, כאן צירי המערך. ערב טוב. אני לא מאמין שהערבים הסתפקו במדינה פלסטינאית משלהם. אתה נותן להם אצבע, הם רוצים את כל היד. מה תשובתכם על כך? אז ככה, הפלסטינאים בדיוק כמוך רוצים לחיות ולהתפרנס בכבוד. אם יחיו בכבוד במדינה משלהם, מדוע שיצאו למלחמה? ומה לדעתך אלטרנטיבה אחרת? דיכוי שאין לו סוף של מיליוני אנשים? זו הדרך שלא יכולה להסתיים בטוב. פלסטינאים הם המחסום העיקרי לשלום בין מדינות ערב לישראל. כאשר יושג שלום עם הפלסטינאים, תיפתח הדרך לשלום בר קיימה במזרח התיכון. תודה רבה. אז אל תשכח, הצבע המערך. הליכוד בשלטון, העם כלפי דיכאון. יש בעיות בשטחים, נפתור אותם בדיונים. הבחירות מתקרבות, אבל אלינו את הקולות. המערך הוא הדרך היחידה להנהיג את העם בצורה הנכונה. המערך הוא הדרך היחידה להנהיג את העם בצורה הנכונה. למה לא מפ"ם? למי לבחור? מפ"ם או מערך? מה רוצה מפ"ם? מפ"ם רוצה שיחות בינלאומיות עם הפלסטינאים וירדן, אשר יובילו לאחת מן השתיים. מדינה פלסטינאית או אי הסכמה. מדינה פלסטינאית נראית הסדר נוח, אך בעצם ישראל תהיה בגבולות 67, וכל ניסיון של שבירת ההסכם מצידם יהיה גורלי בשבילנו. הסיכון גבוה מדי. מלבד זאת, יהיו המון תקריות. מספיק שערבי אחד שמתנגד להסכם היא רק קטיושה, וכל הסכם השלום הזה הולך לפח. לכן יצא המערך עם תוכנית אלופים למען הרגעת הרוחות בשטחים ושמירה על ביטחון המדינה. כעת אני יודע במי לבחור. ניסינו להראות לכם על קצה המזלג למה טוב מערך ומה המערך מציע לכם בשנים הקרובות. אנחנו מקווים שהצלחנו להשפיע. ערב טוב ולהתראות.
משודר מטעם חדש, חזית דמוקרטית לשלום ולשוויון, שסימנה ו' הצביעו חדש. מה יש לנו מהשטחים? 2,000 מילה פלוס צילומים? משהו מיוחד? לא, 300,000 בעוצר, התפרעויות ברצועה, מהומות בגדה, 2 הרוגים ו5 פצועים, זה הכל. טוב, תעשה 600 מילה פלוס צילום. באיזה עמוד? 14-15, תלוי במודעה של בלל. מה, איזה כותרת אתה רוצה שאני אעשה? מסתמנת רגיעה או משהו כזה? וואלה, אם אני הייתי שם, הייתי נותן תקודה להרוג את כולם. תעביר את הצ'יפ שם. 50 הרוגים והיית רואה איזה שקט היה הולך שם. איפה הקצ'ופ? לא, צודק 100%. רק שפה כזאת הם מבינים. תביא את בירה, מותק. אני לא בטוח שזה נכון כל כך. שברנו שתי עלות על איזה ערבים, והם לא הגיבו בכלל. צריך לשטוף להם את הפנים גז מדמיע. וואלה, איפה הוודקה שלי? אני הייתי מעלה את כל המסריחים האלה על משאית. שלח אותם קבינימט, מדלה, גם לי וודקה. איזה סירחון. אפשר למות. כלא זה כבר בית הבראה בשבילם. 20 בחדר, בלי אור, בלי חשמל, בלי שום דבר, בלי שירותים. מה עם הקבב, משה? אל תגידי על אש, הזמנתי אותו כבר לחיפה חצי שעה, אני רוצה אותה על השולחן. תשע וחצי בחבר החדשות, באולפנת התלמור. מקורות צבאיים מוסרים כי בהתפרעות שירה בכפר די אמר שמלפת רמלה, במלחון חוץ דגלים, שלוחו אבנים בקבוקים לב האחלים, נהרג תושב המקום מירי, שני צירים נפצעו, מפגועי גומי, ואישה אחת. אחמד, תעשה טוב, תחבש שם את הרדיו, או שתעביר לאבי, אין לי חשב לשמוע את זה, ותביא לי שתי חומוס ושתי יין. רק רגע, אדון, אני חייב ללכת. דיר אמר זה כפר שלי. אוי, אנחנו שמו אותה, שבר לי את האלה. תראה מה זה, על הפנים. כוס אימא שלו, נפתח אותו. מי צריך את העלות המצחיקות האלה? תראה מה שיש לי פה, הכנתי פה משהו בן זונה, תראה איזה גילו. עבודת יד. פיצחתי את הלכה מהגלגלות. בכיף. כן. אני קופץ השקמית, בראש שלך משהו ככה. תביא איזה מצופה לחבר'ה. יאללה. ג'ינגו קויאם, סטייאמה, תתחנו למוסטאב, הלך לך, ימות איבני! זאת אומרת, זאת! ימות איבני! מה עושה את החולר הזה? מה הוא רוצה? כן, יאללה, בואו! בואו, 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 שמחר יש גחר ופעם היה דש אבל בימינו יש צורך חדש בצדק לשני העמים רק בחדש מאמינים בצדק לשני העמים רק בחדש מאמינים צופים יקרים את המסקנות מהתשדירים שלנו, עסיקו בעצמכם. אל תצביעו בעד, תצביעו נגד.